יאללה, סייק. שלום לכל צופינו ביוטיוב, אנחנו כאן ב... לא יודע איך קוראים לזה, SeaWorld, ועשינו עכשיו את הרכבת הזאת. תכף תראו, את זאת. דבר, מפחיד שחר. פחדתי לעלות, ואבא... ובכיתי, ואבא הכריח אותי לטובה לעלות לרכבת, ועשיתי וזה נורא כיף, ואני רוצה לעשות את זה. נעשה מחר. התחיל לרדת עכשיו קצת גשם, אה? כן. זו רכבת מטורפת, תראו. עם לופים. אתה רוצה להיפרד מהצופים כמו שאתה נפרד כל פעם? להיפרד בפעם אחרת.